האופן שבו היא מהווה בית גם לתושבים החדשים וגם לתושבים הוותיקים. הסרט השני, אנחנו נראה את שני הסרטים ברצף. אז הסרט השני נוצר במסגרת מיזם קולנוע חברתי שנקרא דוקומיוניטי, שאותו אני מנהלת בשלוש שנים האחרונות. במסגרת המיזם נוצרו 5 סרטים עם כל מיני קבוצות ברחבי תל אביב ועוד 5 סרטים בדרום הארץ. את אחד הסרטים במרכז בימה בטינה פיינשטיין כאן בשכונה עם נערים שנולדו כאן, נערים ונערות שגדלו כאן בשכונה, והם מביאים בסרט את נקודת מבטם על החיים כרגע בשכונה. ככה ששני הסרטים ביחד מייצרים